הפועל חיפה מתארחת אצל מכבי תל אביב, שמשחקת בתלבושת הצהובה, והיא תוקפת את השער שמימי. סילבן בבין הוא הפרטנר של איתן טיבי כבר חודשים ארוכים. טל בן חיים, הבלם, נדחק לקצה הספסל. אז קלינגר כן עולה שלושה בלמים, בניגוד למה שהוא ניסה לשדר לתקשורת ולפני. הוא עולה למעשה עם מיטרבסקי, תמש וקפילוטו, שלושה בלמים, שלושה קשרי אמצע, גנצרי, אראל וברסקי, ושני חלוצים, שזה בן בסט וטורג'מן. בעצם תמונת מראה למכבי. בדיוק. במשחק האחרון שהוא שחק שלושה בלמים היו עוד שניים באמצע. היום הוא עולה 5-3-2, שלושה קשרי אמצע, כדי שיהיה לו מראה בדיוק כמו שאמרנו. אקמן לא מדייק במסירה שלו, עכשיו בן בסט. הנה בלקמן. ממש מצליח להעביר את זה לגל הראל. עכשיו אלון תורג'מן, הולך השערים של הפועל חיפה העונה. תורג'מן עם 10 חיבושים, שער אחד פחות מוידר קיארטנסון. רק שחקן אחד הבקיע יותר מהשניים האלה בליגה. זה דיה סבא ממכבי נתניה. במפגש האחרון בין שתי הקבוצות כבר אחרי 12 דקות. הנה מכבי יכולה להבקיע גם הערב, שער מוקדם, אבל הכדור לא מגיע לקיארטנסון. יש שם קרן בזכות קפילוטו של מרחי. כן, את היציאה לא כל כך חכמה של תמש קדימה, מה שהותיר את ההגנה חשופה לגמרי. נועה מאוד יפה של גולסה, פה תן את הפס יותר מהר. כמה זמן קיארטנסון עומד לבד? גולסה ברחבה חייב להיות יותר החלטי, חייב, עושה הכל נכון עד לשם. שלושה בישולים העונה, אבל אין לו אף כיבוש לאייל גולסה. אנחנו כבר מדברים על זה הרבה זמן, זאת בעצם החוליה החסרה כדי להפוך אותו לשחקן שלם ברמות הגבוהות ביותר. ועדיין הוא וריק הנקרות שלהם לעומק שוברות הגנה. זה קלף מאוד חשוב. דבין בתוך הרחבה של הפועל חיפה, גם טיבי וקיארטנסון. הנה הבאה. הוא חולף מעל כולם, גם מעל דור פרץ שינסה להשאיר אותו במגרש. איך זה יש פה? טיבי, לפרץ. טיבי חוטף. חורה לגסה. זה בצד הימני. אהוב עליו. לא ספק, אחד מהגורמים המשמעותיים ביותר לשיפור והיכולת של מכבי תל אביב בסיבוב השני לעומת הסיבוב הראשון, שהוא על המגרש, בדרך כלל זה נגמר בניצחונות. מיכה, כמה הוא כביכול קיצוני שמאלי, אבל הוא נע על כל המגרש כדי לייצר יתרון מספרי. זה היתרון של מכבי תל אביב, עוד אחד מהיתרונות שלהם. ג'ורדי קרויף מבין שהמערך של קלינגר... שלושת הבלמים, אנחנו רואים שם את מיטרבסקי, קפילוטו ותמש, שלושה שיקחו כל הזמן את שני החלוצים של מכבי תל אביב. לכן התנועות מקו שני של ריקן, של גולסה, של המגנים, מאוד מאוד חשובות לשבור את הצפיפות. תגובה של ג'ורדי קרויף למערך הזה של קלינגר, בינתיים מסירה לא מדויקת. הכדור מגיע לשמה. הדור הזה מעביר אותו למיכה. סטארט 51 הוא ריסטו מיטרבסקי מקדוני שהגיע לפועל חיפה, וגם הוא מתגלה כזר סולידי שבהחלט נכנס טוב למשימות של קלינגר. Thank you.
שהוביל את מכבי תל אביב לשחייה באליפות בעונה הראשונה שלו כמאמן בליגת העל, זה היה די מזמן, לפני 15 שנים, עד 2002-2003. לא כל כך הולך לו כשהוא פוגש את מכבי תל אביב כמאמן, רק פעם אחת הוא ניצח אותה, 11 מפגשים, זה קרה מזמן מזמן. לפני שש שנים כשהוא היה מאמן הפועל באר שבע. וזה שנת הקאמבק גם של קלינגר כמאמן. היו שנים שלא הבנו לאיפה הלך המאמן האיכותי הזה שבאמת התחיל את הקריירה הנפלא. ועבר מקבוצה לקבוצה וזה לא היה נראה אותו השנה. סוף סוף קבוצה קלינגרית אמיתית. קבוצה שמשפיעה, קבוצה שמשחקת כדורגל יותר מעמידות שלה. ווינרית. וזה יפה לראות אותה חוזרת למרכז העניינים, גם אותו. כן, כן. שפונגין עם הכדור למיכה. דור מלול שגדל במכבי תל אביב, רבין גולסה משתחרר יפה, דסה עכשיו הלורל מסכל את הניסיון הזה של דסה, יש שם מאבקים מעניינים מאוד במרכז המגרש. אבל זה ההבדל מהמשחק הקודם. המשחק הקודם הוא עלה עם ורמוט, והיום הוא עלה עם הראל. הראל נותן לו עוד שחקן בקישור שעובד. ורמוט הוא שחקן התקפה, ולכן הוא הפסיד במאצ'אפ במשחק הקודם במרכז הקישור. היום יש לו 3-3 שם. מצד שני, להפועל חיפה הרבה יותר קשה לצאת קדימה. שים לב גם שהיא חוטפת. לחץ של מכבי תל אביב מהר מאוד. הפועל חיפה מאבד את הכדור. תמש מגיע ראשון לכדור הזה, גל הראל תפיל אותו, רבסקי הוא הבנם השלישי, הוא מוסר רע מאוד למיכה, פרץ נראה לשפונגן, לחץ גבוה של מכבי תל אביב נהדר, וזה הרעב לאליפות, אבל לדעתי גם האימפקט של גולדהר פתאום פה, שחקנים מרגישים שמהדקה הראשונה צריכים ללחוץ ולכל להיות אגרסיבי. דור פרץ הולך על בעיטה מרחוק ומשיג קרן, הכדור פוגע בדרך, אל תמש. נובע מלחץ גבוה, חטיפה, ובעיטות מרחוק זה טוב. זה דרך להלחיץ את הפועל חיפה, להרגיש שמכבי תל אביב מאיימת. מכבי תל אביב, הוא קח את הכדורים, תסתכל, 30 מטר מהשאר של הפועל חיפה. דור פרץ עדיין לא הפקיע בעונה הזו. גולדהר, התחיל שלא זז. קרן בזכות מכבי תל אביב, וריקן הגביע את הקרן השנייה של הצובי. בשחקנים ברחבה של הפועל חיפה, שטקוס לא ממש הולך על הכדור הזה. יש שם שריקה לעבירה, הזדמנות ראשונה עבורכם בבית, הצופים, לבחור את השחקן המצטיין. חסימת פרץ. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. רנואר ג'ינס, זמן פציעות? MGC, מגה גלופלקס קורקום של אלטמן. 9 דקות של כדורגל מאחורינו, אומרי, תקן אותי אם אני טועה, הפועל חיפה לא עברה את קו מחצית המגרש עד עכשיו. הנה זה קורה עכשיו, בפעם הראשונה, עם טורג'מן שמשתלט, ויכול גם לייצר משהו מסוכן, זהו רדו גינסרי. הנה הפועל חיפה, האם בינגו בפעם הראשונה, כמעט קרן בזכות האדומים, ככה עושים התקפה טובה ומפתיעה. הנה גם הפועל חיפה הגיע למשחק מבחינה התקפית. וכדור ארוך, מזה שטורג'מן ובן בסט על הבלמים, שים לב, אבל, אם טורג'מן עוצר את הכדור, תסתכל, פה הוא צריך לסחוב את הכדור ביחד עם התנועה, הוא משתלט עליו הפוך, וזה מונע מצב. ועדיין גינסרי כמעט מצליח לכבוש, בעיטה טובה שלו פוגעת בשפונגין, קרן ראשונה לזכות הפועל חיפה. הכדור הזה, שוב, אצל ברסקי שמקביע, דסה מצליח להרחיק. מטנסון, דור מלול. מקפיץ את זה נהדר לטורג'מן. מגיל אותו בתוך הרחבה.
תורג'מן עם הכדור מחפש את ניסו קפילוטו. ריאל בועט מרחוק, זה נעצר אצל פרץ, ויש שם שריקה לעבירה. יש שם בעצם נבדל, לא עבירה, הדגל הונף. הנה פה את חיפה, מפגינה נוכחות באזור הרחבה של מכבי תל אביב. הצד השני, דור פרץ הושאל להפועל חיפה בעונה שעברה. עוד אני זוכר דיבורים בתחילת העונה הזאת על אפשרות שכזו שזה יקרה גם העונה, אבל ממש לא. דור פרץ, כאן שהוא צריך להיות שחקן מרכב במכבי תל אביב. זו טעות של שפונגין, יש לו מספיק זמן לתקן. הצליח להחזיר את זה לרייקוביץ', הבעיטה שלו לא מי יודע מה. חוץ בזכות הפועל חיפה. שוער בשער, קוראים לו פרדרג רייקוביץ'. אנחנו יודעים שבשבוע הבא פגרת נבחרות ולא מעט שחקנים יחזרו גם לאצטדיון הזה כדי לשחק במדעי נבחרת ישראל ורומניה, אבל גם רייקוביץ' ישחק בסרביה את המשחקים שלה, וקיארטנסון קיבל את הזימון לאיסלנד, ועבור קיארטנסון זה באמת משמעותי. בעוד שלושה חודשים יש מונדיאל והוא רוצה להיות שם. שמיכה ודאסה זה הכנפיים הכי טובות. מיכה נכנס
יש למכבי תל אביב, דור מיכה ואלי דסה, והם חתומים על השער הזה, גול ראשון לדסה בעונה הזו. הוא פשוט שחקן גדול, אין לי תיאור אחר למה שאלי דסה עושה במגרשים שלנו. הוא פשוט שחקן גדול שיכול לשחק בליגות יותר גדולות מהליגה שלנו. 1-0 למכבי תל אביב. שוב מיכה עם הכדור, יש בונגין. בונגין מסתובב לרגל החזקה שלו, רגל ימין, ומרוויח עוד כך. ומיכה אסור לספור על גדול, כולם סופרים לו כמה גולים הוא נותן, אבל הוא עושה עוד מפתח. הבישולים האלה, העובדה שהוא יכול לבוא לספור לכל מקום במגרש, זה מפרה את כל האחרים. בישול חמישי שלו. יש אחד על אחד, וברגע שדסה ומיכה ניצחו את המגינים שלהם באחד על אחד, שם הם הפתיעו ועשו את הגול. קשה מאוד, קלינגר פשוט איך שהכדור צולל ברשת, שם את הראש שלו בין הידיים, מאוכזב מאוד, מסתובב לספסל בתסכול, ואחרי שנייה מסתובב לשחקנים שלו ומנסה להרים אותם, אחרי להם כפיים, אומר להם, אנחנו חייבים לשמור על ריכוז, מבקש מההגנה משלושת הבלמים שלו, תצופפו קצת יותר, וגם אומר לחלק ההתקפי, אתם לא יכולים לאבד כדור אחרי מסירה אחת, אתם חייבים להיות הרבה יותר מרוכזים. יש שם דגל למבטא.
הכדור פגע בקיארטנסן בסופו של דבר, ולכן הדגל הונף. ומי הפליימייקר שמסדר את הקיארטנסן את המצב? אלי דסה. יש שני צמדים במגרש הזה, מיכה את דסה, ודסה את קיארטנסן. אלה שתי נקודות המפתח של מכבי תל אביב בחלק הקדמי. פשוט שזה עובד, בעיניי זה תאווה מעיניי, זה כדורגל. שאמרת, במשחק הקודם הפועל חיפה לא הצליחה להתמודד עם הפיגור המוקדם. 2-0 פה היה קרוב מאוד. אז נכון. את האדומים עכשיו, הנה גל הרד. יש לו בעיטה לבחור. הולך עליה, פספס את המסגרת. פורית פרקוביץ' אבל מי שישיב כרגע את הפועל חיפה במשחק. צ'טקוס עם העצירה הזאת באחד על אחד. מול קיארטנסון. היציאה שלו בשער הראשון, איזה כדור של דסה, בטיים נכון, זה פספוס ענק של קיארטנסון. שטקוס עמד על הרגליים, לדעתי הוא נצטרך לתת לו בין הרגליים. אם קיארטנסון לא שוכב על הדשא, זה 2-0 של ריקן. ריקן גם היה מי שהעלה ל-2-0 מול הפועל חיפה במפגש הקודם. גולסה עם הכדור. קצב טוב יש לנו במשחק הזה. מכבי תל אביב, שוב. תוקפת עם הרבה מאוד שחקנים. ניק בלקמן. חוצה. אני בטוח שגולדברג נהנה מ-20 דקות האלה. הוא לא אמר לפני המשחק שהוא לא יכול להיות מרוצה. הוא סופר את הכסף במדרגות מבחינת אליפויות ותארים. אבל אם מכבי תל אביב תשחק ככה ותמשיך לנוע בלי כדור ולשתף הרבה מאוד שחקנים במשחק ההתקפה. זה לא גול רגיל, תסכים איתי. הנקיחה הזאת מספרת סיפור מאוד ברור. קודם כל מזל, אף פעם לא מזיק, אבל התמצאות יוצאת דופן ברחבה. זוכר שאבי יחיאל פעם הפקיר גול כזה בנבחרת? תזכיר לי. הייתי שותף לאותה נבחרת, ותמיד הפקענו גולים שאף אחד לא דמיין בציפה. קייסי גם היה. אבל דסה הבין מהר מאוד התמצאות במרחב שהוא לא בזווית נוחה. הייתה לו אופציה אחת, בוח עם הפדחת ולקוות שהכדור יעבור מעל שטקוס וזה קרה. שבע ביתרון של 1-0 ומכבי תל אביב ביתרון של 1-0. הטבלה מספרת את הסיפור הצפוף והברור של 7-60, ביתר 59, מכבי תל אביב 58. זה הולך להיות מעניין מאוד. המחזור הבא, המפגשים הישירים בין הקבוצות. שבע תארח את ביתר יש גם את מכבי תל אביב, אז התמונה תתבהר יותר. מיכל שפונגן, פרץ. הפועל חיפה תהיה בעיה במערך הזה כשהיא צריכה ליזום. פרץ לא מוסר מספיק טוב, מסבך שם את ריקן ואלון תורג'מן. עכשיו ככל שיהיה לא יכול מול 4 שחקנים צהובים לבד לעשות משהו, אבל אני חושב שהייתה שם עילה לשריקה לעבירה על אבי ריקן. כתב שם כניסה לא נעימה בכלל, לא ברור לי למה חכמון לא הגיב. הנה המסירה של פרץ, מסירה לא טובה, יש פה עבירה ברורה של מי שנגע בכדור זה ריקן. ובן פסט אותו באוויר, נכון? ובן פסט מאחר.
הפס של ריקן מובן. עכשיו הוא יקבל את הטיפול ואתם תקבלו עוד כמה שניות כדי לבחור את השחקן המצטיין. שים את נת. אפליקציה דיסקונט נבחרה לאפליקציה הבנקאית המועדפת ביותר. דיסקונט מתאימים לך יותר. סדרת המוגזמים של בלק עם תוספות של לא נגמרות. בלק, אל תתאפל. יס פלנט, חברות הקולנוע הטובה בעולם. ריקן על הרגליים, המשחק מחודש. 20 דקות לסיום המחצית הראשונה. מכבי תל אביב ממשיכה בניסיונות למצוא שער שני. יש פה אווירה ברורה על קיארטנסון. הדגל מונף, קיארטנסון בעצבים. וואה, כמה שאיבד את זה. זה התחיל מזה שקיארטנסון נתן לו מרפקון קטן שהוא שמר על הכדור. וזה שהגיע את תמש, כועס על השופט, הנה הוא מראה לו את המרפק שהוא קיבל תוך כדי שמירה על כדור. תמש צודק, אבל הוא לא יכול לאבד את השלנות ככה, תראה את המרפק. תמש שחקן אחד מזה, אנחנו רואים את זה כמעט מדי שבוע. ועצבן אותו, וזה נאמר חטף קריזה. קריזה איסלנדי, בצדק חטף. תמש, אנחנו מכירים אותו. לא אחד ש... יש להחצין רגשות, אמר זו כך. כדור חופשי לזכות מכבי תל אביב. שטקוס מכין חומה צנועה של שני שחקנים מול אביריקה. מין מחכה להצטרף שם מאחור, הנה הכדור שעולה, כדור דור פרץ, שלא מגיע. כולם רצו לפינה הקרובה, דור פרץ הלך לפינה רחוקה. חייך לשופט, הוא אמר שתפסו אותו, אבל זה לא שוקים. אז נראה את הטבלה, כל עוד מכבי תל אביב ובאר שבע מובילות, בטרנר דקה 70, כאן דקה 28, בין באר שבע למכבי תל אביב, נמצאת ביתר ירושלים, שניצחה כבר אתמול בטדי, את מכבי נתניה. כל חיפה תפסיד, אפשר סופית להוציא אותה מה... מרוץ הזה שאתה כבר הרבה זמן טוען שהיא לא באמת חלק ממנו. היא עושה עונה נהדרת יחסית לעצמה, חצי גמר גביע, פלייאוף עליון, אולי כרטיס לאירופה, אבל זה לא הליגה של האחרונה. ואין להעמיד מערך העונה הזאת של הפועל חיפה. ניחא. אינסארי, לא מדייק. עכשיו הפועל חיפה... לא ניצחה אף קבוצה שנמצאת מעליה בטבלה. ארבע תוצאות תיקו ושני הפסדים מול שלוש הקבוצות שנמצאות מעליה בטבלה. אבל היום, בניגוד למשחק הקודם בין שתי הקבוצות, היא יותר צפופה ופחות מאפשרת למכבי תל אביב לחגוג עליה. למרות שמכבי תל אביב עדיפה, והיא יכולה גם לחגוג עליה. הנה ריקן! אוו, איזה פספוס מעל המסגרת, אבי ריקן. משם צריך לבעוט אולי קצת פחות חזק, ופשוט לשים את זה בריבוע. ומי בישל? כמובן, השף, מיכה. דסה. דסה זה היה הפעם, צודק. ההתנפלות של מכבי תל אביב על הכדור היא פשוט פסליחה. הצליחו לבלבל גם אותי, לא רק ההגנה של חיפה. ואני אומר, מיכה ודסה, אני לא זוכר כנפיים שכל כך משפיעות על המשחק. הם מכניסים כדורים, הם חותכים באלכסונים, הם בועטים, הם מגביעים. הם כמו פליימייקרים מהקווים. תורג'מן מנסה למצוא את בן בסט. הפועל חיפה לא באמת מייצרת איום על השער של מכבי תל אביב, ואנחנו כבר חצי שעה בתוך המשחק הזה. בקמן עולה על הכדור. בכל רגע במשחק.
קצת. שום דבר לא קורה, והנה המתפרצת של מכבי תל אביב עם וידר קיארטנסון. עובר בקלות אחד ונעצר לצאת כמה. נעשור את הכדור למלול. יש משהו שקיארטנסון פחות צריך לעשות, זה להוביל את המתפרצות. הבסט מקבל מתורג'מן, צריך להחזיר לו. מבין, סוגר בזמן. מכבי תל אביב מאוד מורכמת, ובעיקר יודעת לצאת קדימה מהר. הנה זה קורה, שוב, קיארטנסון הוא הכתובת. מיכה. לבלקמן, איזה בור. אבל יש פה מיכה. בלקמן עשה פה שני צעדים טיפשיים, הוא פשוט היה לבד. גולסה עשה תנועה שמשכה את כל הבלמים, אם הוא היה עומד במקום, הוא היה נמנע מנפתח, תראה כמה הוא לבד. עכשיו, הוא פשוט לבד, תעמוד על הקו של קפילוטו, דסה משך אותו, לא, סליחה, גולסה משך אותו, תעמוד, תקבל את הכדור מול שואר, שנייה של ריכוז. האם אתם כבר סגורים על ההחלטה הנכונה ביותר שהתקבלה עד עכשיו? אם כן, סמסו ותזכו בפרסים, מתנק. בנק הפועלים, המשווק מגוון תוכניות חיסכון לטווח קצר וארוך. פועלים איתכם בכל החלטה. עכשיו אלי דסה לאייל גולסה. יש פונגן ישת, אך ללכת קדימה, אף אחד לא לוחץ אותו. מיכה. טוב, מכאן. שבוע קצתה מדי, אבל דסה יגיע לזה, לא בטוח. הוא בא. רוצ'ן. גולסה, צריך לתת שוב לדסה, מעדיף את בלקמן. גולסה מקבל, וכמעט. כובשת הראשון שלו העונה, יום של פרמיירות בקידושים, כמעט. רק להגיד לו כוחות, הוא לקחת לב כל פעם שהיא רוצה, היא מגדירה קצב, ופשוט קצב אחר מה שהפועל חיפה משחקת. נראה כאילו קבוצה אירופאית מול קבוצה ישראלית כרגע, מבחינת הקצבים, העוצמות. וזה עדיין רק הבדל של גול אחד בין שתי הקבוצות, שאנחנו בעשר הדקות האחרונות של המחצית הזו. קרן גבוהה מדי.
אופי, אבל חזר בזמן. שער של רייקוביץ'. מכבי תל אביב יכולה וצריכה לעשות פה את ה-2-0 כדי שייתן את השקל. זו מחצית טובה שלה, העליונות שלה ברורה. לנצל את זה, אתה יודע, המשחק יכול להסתבך מכלום. ולכן כקבוצה אתה צריך לנצל מומנטום, להרגיש מתי אפשר לחוץ על הגז ולגמור את הסיפור, כי 2-0 פה אני לא רואה את הפועל חיפה חוזר. אז הוא מחזיר רייקוביץ' ששולח כדור ארוך לעבר קיארטנסון. עוד הזדמנות לבחור שחקן מצטיין בערב הזה. סבסו, השפיעו ותזכו בפרסים מתנת. מנצחים באחיזת כביש בכל תנאי דרך. משלם לאנשים שאיכפת להם לבטיחות. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. יום פתוח להנדסה 23 במרס ב-SCE. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר. קרן להפועל חיפה, וזה רגע אחד של תשומת לב. בדיוק, בדיוק. של חוסר תשומת לב. וזה מזה הפועל חיפה יכולה לחזור בדקות שמכבי תל אביב אמורה לעשות ה-2-0. רוסלן ברסקי הגביע את הקרן לזכות הפועל חיפה, ושוב יש שם עימותים ברחבה, חכמון בא להפריד. רייקוביץ' יוצא וחוזר בו. בסט. לא כל כך מרוכז רייקוביץ' בפעול את הצודק. לא החלטי בי. הציעה שלו לפני דקה. רץ, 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 רק שחצר צריך לעצור את הכדור גם. עכשיו הוא בוא את הכדור לעבר קיאטנסון. ממש כרגיל, צמוד אליו. גולסה מגיע מקו שני. גולסה אולי ניבוד כדור ראשון היום. עכשיו רדו גינצארי, מאוד פושר עד עכשיו בערב הזה, וגם המסירה הזאת רעה מאוד. הפועל חיפה משחקת רע. כלומר, הפועל חיפה בסיבוב השני, צריך להגיד את האמת, תרדה הרבה מאוד ניצחונות. הסיבוב הראשון שלה היה מעולה. אז בשבוע שעבר היא ניצחה בתוספת הזמן. שער עצמי, אבל כדורגל פחות איכותי. בזכות האופי שלה הוציאה והוציאה נקודות, נצמדה לצמרת, עוזר ואומר, זו עונה נהדרת, אבל זה לא הלבל של הגדולות. הדקות האחרונות במחצית הזו, שוב רייקוביץ' ככה עם טיפול מוזר בכדור היום.
או שמשעמם לו, או שהוא לא ישן צהריים כמו שצריך, אבל הוא נראה קצת חולמני היום. יובל שפונגין עם הכדור. וכל חילופי המקום המשולשים האלה, זה שריקן פותח לקו, מיכה נכנס לאמצע, דור פרץ בא מאחורה, זה כדורגל, זה מה שמאמנים רוצים לראות מהקבוצה שלהם, זה חילופי מקום, זה כדורגל מהיר, שהכדור רץ, לא השחקן עם דריבל ודריבל ודריבל, זה כדורגל נכון. דניאלה, מה חדש בגזרת ג'ורדי ומיץ'? בעיקר ג'ורדי, הוא לא כל כך אוהב את כל ההסתבכויות הקטנות האלה של רייקוביץ', מעבר לכך שהוא נזר פה אחרי עיבוד הכדור האחרון, מבקש גם משחקני ההגנה, אל תחזרו את הכדור לאחור, אלא אם אתם חייבים, כל העניינים האלה יכולים סתם לסבך אותנו וזה מיותר לחלוטין. צודק לחלוטין, ראינו את המסירות המוזרות של רייקוביץ' היום, בינתיים מכבי תל אביב ניסתה מעבר מעניין לרחבה, אבל לא הצליחה, ודור פרץ עושה פה עבירה. אלון תורג'מן, נקודת האור, אולי היחידה הערב בהפועל חיפה, הוא כל הזמן מנסה להטריד לפחות. זאת הייתה התקפה יפה של מכבי תל אביב. מכבי תל אביב, על זה דיברתי התקפה קודם. תנועה שלה בלי כדור, הדאבל פאס, אם נותנים לכדור לרוץ, לא כל אחד עם דריבל, נגד שניים ושלושה, השתנה כל הזמן, אתה יכול לייצר אפשרויות מסירה, אתה יכול לייצר משחק מהיר, ומכבי תל אביב עושה את זה היום, אבל זה רק 1-0, גול המחמאות. מכבי לא טוב. פסק מסמן לברסקי. ברסקי מצטרף. לשלוח רגל ארוכה או להשתלט. נכנס הצמוד אליו, עדיין רדו בנצרי. הוא עושה עבירה עכשיו. זה לא היום שלו, לפחות עד עכשיו. זאת בטח לא הייתה ההחלטה הנכונה, אבל היו אחרות. מה ההחלטה הנכונה עד עכשיו לדעתכם? סימנת. בנק הפועלים, המשווק מגוון תוכניות חיסכון לטווח קצר וארוך. פועלים איתכם בכל החלטה. לא מכוונת, עומרי, ממש לא יודע. ממש לא יודע. הוא התנצל, זה נכון, אבל... אני הולך עם הלא מכוון, אבל מותר לא להסכים. אוקיי. זה גם בסדר. גילי ורמוט, היום על אזרחי, לא יכול לעזור להפועל חיפה. שהוא החזיר לו, וזה כל כך לא חכם היה להחזיר עכשיו, כי מה הוא חשב? שחקמון לא יראה? תפס אותו והוציא לו צהוב. הנה סגירת חשבון מיותרת מאוד של ניק בלקמן, מוצב השני של מכבי תל אביב אחרי גולאסה. עוד חילוץ של דור פרץ. הנה וידר קיארטנסון, תמש מגיע, מחזיר לשטקוס. מרחיק. שתיים
שתי דקות תוספת זמן, כבר בעיצומן. יארטנסון. דור מלול. יש פה עבירה על גל הראל. גולסה צריך להיזהר, יש לו צהוב. הנה הפועל חיפה ממהרת. קינסארי לשיימן. דקה אחרונה כאן במחצית הראשונה. האם הפועל חיפה מסוגלת לגזול ממכבי תל אביב את היתרון? אם היא תעשה את זה, זאת תהיה גזלה אמיתית. היא לא מגיעה להפועל חיפה להפקיע. שטקוס יתחיל את ההתקפה אולי האחרונה במחצית הזו. בין רייקוביץ'. עבודה טובה של קפילוטו היום על בלקמן. כמעט ברוב המקרים הוא מנצח אותו במאבקים בינו. עוד מעט תגיע השריקה לסיום המחצית הראשונה. זה רק 1-0 למכבי תל אביב. אומרי, אנחנו נסכים שהיא הייתה שווה הרבה יותר מזה. מכבי תל אביב טובה יותר מהפועל חיפה כמעט בכל פרמטר. מיץ' גולדהר יכול להיות מרוצה. דיה סבא אולי ה-MVP של הליגה, אבל האיש הכי חשוב במכבי תל אביב הוא אלי דסה. הוא האיש שהחזיר את הקבוצה הזאת לאליפות לא רק בגלל שהוא טוב, אלא בגלל שיש לה איזון, יש לה קבוצה טובה. זה העיר את מיכה שמשחק בכנף השנייה, זה העיר את יארטנסון, זה חיבר את הקבוצה, ולמכבי תל אביב יש קבוצה. מעניין, מעניין. צהובים וירטואליים נוציא גם למאמנים. אומרי, יש לחץ. ג'ורדי, אמרתי את זה פחות או יותר מהרגע שהמשחק הזה התחיל. לא נראה היום בשיא הרוגע. אולי העובדה שמיץ' יושב שתי שורות מעליו, קצת מלחיצה גם אותו. בכל מקרה, הוא יהיה הרבה יותר רגוע בעוד 45 דקות עם הקבוצה שלו תאסוף עוד 3 נקודות ותישאר צמודה לביתר ירושלים והפועל באר שבע. נזכיר שוב, הפועל באר שבע מנצחת 1-0 קטן. טרנר עדיין נשאר מושלם, ובאר שבע חוזרת אחרי 24 שעות למקום הראשון. הייתה כאמור ניצחה כבר אתמול, ומכבי תל אביב רוצה לעשות את זה הערב. אין שינויים בהרכבים של שתי הקבוצות. שפונקין חוטף את הכדור ומעביר אותו למיכה, אבל הכדור יצא החוצה לפני. עושה את העקיפה, הנה ההגברה של שיימן ישר לידיים של רייקוביץ'. לחכות הצטרפות של אחרים.
הכוחות הזאת יפה מאוד. עכשיו שפונגין, הוא הולך. כבר צדדים, שפונגין. טיבי.
שבצ'נקו כבר... רסקי זה לא אחד שיורד כל כך מהר מהמגרש. כול שם של חברי כאן. רסקי מדדה החוצה וקלינגר כבר מסמל לך המון, אני רוצה חילוף. רקי בברך בכל מקרה. אני רואה חלחת מקאגי, חלחת פוברסקי שיובטם על משחק. אולי פעם בושנקו יכניס קצת מעברים מהגנה להתקפה, קצת ביתות מרחוק. כן, זה המחליף הקבוע של ניר קלינגר, זה כבר משחק 15 שלו, העונה שהוא עולה מהספסל. אני מאוד מחבב את השחקן הזה. פוברסקי, חלו שזה לא חמור מדי. מקסים פלקוצ'נקו, עונה 22, שלושה שערים העונה, האחרון היה מול רעננה, לפני חמישה מחזורים, בואו נראה איך הוא ישפיע על המשחק של הפועל חיפה, שאנחנו 10 דקות בתוך המחצית השנייה, זה כבר נראה קצת פחות חד צדדי לעומת המחצית הראשונה. גבול השוויוני. מכבי תל אביב, דיברנו על זה במחצית הראשונה, הייתה צריכה להרוג את המשחק. שוב לא עולה טוב למחצית השנייה. בדיוק בשבוע שעבר. פרץ, איזה סללום נהדר של פרץ. הסירה האחרונה פחות. אתה משהו עושה עליו עבירה? לא בטוח שהייתה עבירה הולכת. הפוך. שתמה שעוצר את פרץ בצורה לא חוקית. הפוך. פשוט, פשוט טועה. הפוך, רק כמו נפוך. יותר מ-30 מטר מהמסגרת של שטקוס. יש פה שני סמליים טובים, ריקן ובלקמן. בלקמן בועט. רבוע מעל המסגרת. מהי ההחלטה הנכונה שהתקבלה עד עכשיו? סמסור. נשים את זה. בנק הפועלים, המשווק מגוון תוכניות חיסכון לטווח קצר וארוך. פועלים איתכם בכל החלטה. ג'מאל, אחד עם כדור, אחד בלי כדור. הייתה פשוט לא מספיק טובה. אחד אחד פה יעשה. יעיר את מכבי תל אביב כי פשוט לא במשחק. אוי, איזה טעות שם של טיבי. בן בסט מניח את זה למקסים פלקוצ'נקו. שיימן מצטרף. הנה ההגבהה שלו, גבוה מדי. אני חושב שג'ורדי קרויף צריך חילוף. פשוט צריך חילוף. מישהו שיעיר את הקבוצה. רבסקי עושה את העבירה על ניק בלקמן, נותן כמה שניות לג'ורדי לטקס עצה עם העוזרים שלו. יניקו יאטוס וקרלוס גרסיה.
אולי את רודריגס שיכניס לו הנעת כדור וסדר באמצע, אולי אלי רנטה שיקח כדור ויפתח בדריבל את מה שתקוע. מרקוביץ' היום כל פעם שהוא מקבל כדור זה התקפת לב. שפונגי נוצר מזה. עכשיו כאן מעבד, אין שם עבירה, בעל הרעל. כל הכבוד להפועל חיפה, לא מגיעה באמת למצבים, אבל היא יוזמת, היא אגרסיבית, היא משתלטת על המשחק, היא מראה דופק. הצהוב מתחיל להביע חוסר שביעות רצון. מה היכולת של הקבוצה ברבע השעה הראשונה של המחצית השנייה, מכבי תל אביב פשוט נעימה, משום מה. עוד מזכיר את מה שקרה פה בשבוע שעבר מול מכבי פתח תקווה. של הפועל חיפה, והנה הם שוב זוכים בכדור. שיימן, בן בסט. המקיפים את בן בסט, הוא בורח לאזור הדגל ומצליח בחוכמה. הרוויח קרן, לא אומר השופט. יש לו כדור פגע בבן בסט. דקות של כדורגל מעבורנו, עוד 30 לפנינו. תסתכל מה קורה למכבי תל אביב, הפועל חיפה אגרסיבים, לוחצים גבוה, תראה את מכבי תל אביב. איטיים, שבלונים, תראה את התיקולים איך הם מפסידים בקלות. זו קבוצה שרוצה לחזור למשחק, מול קבוצה שהלכה לישון במחצית. טוב למלול, צריך להמשיך את זה, הוא לא מצליח.
אלפרנסון מוריד יפה לריקה. הנה מכבי תל אביב יכולה לייצר עכשיו משהו מעניין. בלקמן צריך להיות הכתובת. מיכה מחכה לרגע המתאים שמגיע עכשיו. שלושה שחקנים ממתינים לכדור. חוזר עד דור פרץ. שוב ריקן חופשי. מחזיר לדסה. שיימן עם ההרחקה, כדור צהוב. האחד של מכבי תל אביב התחיל להתעורר. מבין שגם לו יש תפקיד משמעותי. אם המועדון הזה רוצה להחזיר את תואר האליפות לארון שלו. מסתכל יפה, עושה לשחקן עם חולצה אדומה, גם גדול על המגרש, שתי הקבוצות, יש תחרות גם מדויקות, מי יותר מבולבן. ג'ורדי, שרואה 20 דקות כאלה ועדיין לא חושב על חילוף. איוונצ'יץ' יהיה האיש שיתכנס בהפועל חיפה עוד מעט. הנה מקסים פרקוצ'נקו יודע לבעוט וגם להפקיע! 1-1! מקסים פרקוצ'נקו מהמם את מכבי תל אביב ומשווה את התוצאה. יש לנו משחק חדש כאן בנתניה. הפועל חיפה חוזרת. רייקוביץ' לא הגיע היום למשחק. בחדר הלבשה, גם מחצית ראשונה וגם מחצית שנייה. פרקוצ'נקו האיש שמאיים הכי הרבה בהפועל חיפה לשער, למרות שהוא קשר, יש לו את הטווחים האלה. אף אחד בהפועל חיפה לא בועט, אז הוא החליט שהוא כן. תראה כמה מכבי תל אביב לא מאורגנת. עד שמישהו יוצא אליו לביתה, יודעים שהוא השחקן שהוא הכי מאיים מרחוק. כמה זמן לוקח לשחקנים מכבי תל אביב בכלל לגשת אליו, לרייקוביץ' להגיב, והפועל חיפה רק על אופי. רק על שפת גוף, ורק על אומץ משווה פה. מכבי תל אביב פשוט הלכה לישון. זה הגול הרביעי של מקסים פרקוצ'נקו. אמרנו, דיברנו כשהוא נכנס, שהוא שחקן שיכול גם לאיים על השער. יש לו עוצמה, יש לו בעיטה חזקה. ומיץ' גולדהר לא אוהב בכלל מה הוא רואה עכשיו. 1-1, מכבי תל אביב, בצרה. בוא נראה אם היא תצליח לצאת מזה. הנה החטיפה, בלקמן עם הכדור.
ג'ורדי קרויף צריך למצוא פתרון למצב החדש, כי במצב הזה מכבי תל אביב רק עם 56 נקודות, וזה אומר 4 פחות מבאר שבע, 3 פחות מביתר ירושלים. חיפה עם 53, שום דבר לא יוכרע הערב כמובן, אבל לא רוצה לפתוח את הפלייאוף העליון עם אובדן נקודות בבית. יש למכבי תל אביב מספיק זמן לתקן, אולי כבר עכשיו עם ניק בלקמן, עוד סגירה מצוינת של ההגנה החיפאית. ניסו קפילוטו, נדר פשוט, אלימן עטר הולך להיכנס. אבל באיחור של רבע שעה, 10 דקות החילופים האלה, זה זעק לשמיים, מכבי תל אביב נתנה קונצרט מחצית ראשונה. קבוצה ששווה אולי אליפות, אבל הפערים האלה גדולים מדי, וגם קרו בשבוע שעבר נגד מכבי פתח תקווה, רק לא היה מי שינצל את זה. היום הפועל חיפה עלתה טוב במחצית השנייה, ורק עם אופי, לא הגיע באמת למצבים, אבל הנחישות והלחץ עשו את שלהם. הנה אלי דסה שוב פוגש את הראש של ניסו קפילוטו, זה כדור חוץ. חיפה מסוגלת ללכת למהפך, תראה את בן בסט שם נלחם מלבבים, הוא הרגוז קשה מאוד לפיצוח. ג'ורדי קרויף יחגיב מאוד מאוד מאוחר למה שקורה במגרש, וגם אני לא בטוח שצריך להחליף מערך, אני צריך לשנות את
את השחקנים באותו מערך שעובד טוב למכבי תל אביב. חזרה לשחק בשיטה שהיא לא שיחקה אותה כמעט בתקופה האחרונה. הראל, פנטסטי, לקינסרי, דור מלול, איזה כדור מצוין. האם מקסים יעשה את זה שוב? עדיין פלקוצ'נקו לשיימן. הפועל חיפה מאמינה אולי שאפשר לעשות פה מהפך. מי היה מאמין שזאת אופציה בכלל לפני כמה דקות? בוא נראה את וידר קיארטנסון, הרבה זמן הוא לא היה במשחק. דור מיכה איתו, עטר עושה את התנועה לאמצע, מקבל את הכדור, כמעט מצליח למצוא את קיארטנסון עם העקב. יש שם נבדל ויש גם לכם זמן לבחור שחקן. מצטיין, פרסים, מתנת. סופר גריל 2000 של טמבור, צבע איכותי במראה אלגנטי, שתענוג להשוויץ בו. בבית שלי רק טמבור. במשפחה שלך מגיעה נוחות נסיעה בכל דרך. משלם לאנשים שאכפת להם את הבטיחות. קרולינה למקה ברלין. לו ארוך של רייקוביץ'. לא תומך בהתקפה במחצית הזו. אמור נעלם. דור מיכה. נצרי במקום. דור ג'מאל ננסה להלחיץ את פבין. עוד חיפה בעתה פעמיים לשער במחצית הזו. דור ג'מאל לידיים של רייקוביץ' והגוף. זה לא שהיא עשתה פה משהו, אבל השפת גוף. הלחץ הגבוה, האנרגיות, זה שמכבי תל אביב עלתה זכוכה ויעירה למחצת השנייה. לפעמים על הדברים האלה אתה משנה את משחק. גם מכבי תל אביב לא עשתה הרבה יותר מזה. המחצית הזו כמובן, המחצית הראשונה הייתה טובה, טובה מאוד אפילו. זה עוד לא גמור. דור מיכה נותן את הכדור לאופיר דוידזאדה שמחזיר לו מצוין. הנה מיכה והנגיחה שהולכת החוצה. זה היה אבי ריקן שהתעופף. טובה. כן, מיכה החליט לקחת על עצמו, עזב את העמדה בצד ימין שהוא צריך בה עכשיו. תהיה לאורך כל המגרש כמו פליימייקר. ריקן עם הצטרפות נהדרת. כשריקן התחיל להפקיע את הגולים כאלה בראש. באמת, גיים צ'יינג'ר. יש לו 5 שערים העונה. הנה שוב בן בסט ינסה להלחיץ. טיבי. בזמן, רייקוביץ' ממהר לדוידזאדה, תכף איוונצ'יץ' ייכנס בהפועל חיפה, וגם רודריגז במכבי תל אביב. דוידזאדה, חזק מדי, וזאת קרן, טעות של טאנש. מכלום, מכבי תל אביב מקבלת כאן את הקרן הזו, עושה רודריגז. רודריגז היה גיבור הניצחון על הפועל חיפה לפני חודש עם צמד. ג'ורדי כבר התחילה בקמאות לקראת הסוף. אלה שני השערים היחידים שלו העונה בישראל. אם גם הערב הוא יהיה האיש. דוידזאדה עם כדור החוץ לקיארטנסון. הנה השמירה הכפולה. חילוף שלישי ואחרון של מכבי תל אביב, אבל עוד לפני כן איוונצ'יץ' ייכנס בהפועל חיפה. גם קלינגר עובר למערך של 4-3-3 כקונטרה לג'ורדי קרויף. עכשיו יש רק חלוץ אחד, הוא לא צריך 3 בלמים. הוציא את מיטרבסקי. משחק מקדימה עם טורג'מן במוסד ואיוונצ'יץ'. קלינגר מאוד אוהב את החלוץ שהוא הביא מהפועל אשקלון. אבי ריקן מפנה את מקומו לרודריגז. ג'ורדי אין יותר חילופים, לקלינגר נשאר עוד חילוף אחד.
דקה 80 כאן באצטדיון בנתניה, מכבי תל אביב 1 הפועל חיפה 1. תוצאה טובה בעיקר לביתר ירושלים והפועל באר שבע. גולסה עשה פועל באוויר במקום בכדור, הנה דסה, גל הראל חיק מקרן, מכבי תל אביב שולחת את כולם חוץ מאת רייקוביץ', מיץ' גולדהר הוא בכלל כמו טביב מסמס, לא נגמרו החילופים, הוא קובע כבר ארוחת ערב עם יין אחר כך. הנה דאסה מקביע וקיארטנסון נוגח החוצה. מה הייתה ההחלטה הנכונה עד עכשיו? הטובה ביותר שנלקחה לדעתכם? זמצו למספר המופיע מטה פרסים עדנת. בנק הפועלים, המשווק מגוון תוכניות חיסכון לטווח קצר וארוך. פועלים איתכם בכל החלטה. הפנים אומרות הכל. הנה רדו גינסארי. איוונצ'יץ', מלול, איזה יופי, תראה את השליטה הנהדרת שלו בכדור, שוב גינסארי, מחזיר למלול, צריך להגביע, מעביר את זה לאיוונצ'יץ', הנה הפועל חיפה יכולה לעשות פה מהפך, אבל הבעיטה של פלקוצ'נקו הולכת מעל המסגרת, התקפה אדירה, מצוינת, וגם להפועל חיפה יש מגן ימני בעונה נהדרת, דור מלול עשה פה הכל נכון, כולם היו בטוחים שהוא הולך להגביע, הוא פשוט הוריד כדור נהדר, פלקוצ'נקו מצטרף מאחורה, אם הוא עושה פה 2-1, והיה החילוף הגדול של האיש הזה, שכבר בלא מעט חילופים השנה הצליח, והכניס כובשים. חוסה רודריגז. תרמיכה. לקיארטנסון. תמש מצח אותו במאבקים האוויריים. שוב גינסארי לאיוונצ'יץ'. משתלט. זה לא זה, פשוט לא זה, לחץ והעצבים עושים את שלהם, מכבי תל אביב הסתבכה. ואני אומר לך שוב, מכבי תל אביב, אם היא לא תעשה אליפות עם הסגל והרכב שיש לה, אני חושב שזה כישלון, לאור העובדה שביתר ירושלים שרבה מאוד שחקנים. אתה רואה את חוליית ההגנה של ביתר ירושלים, והקישור קריאף הגיע אחרי שנתיים שלא שיחק, בורח. חוליית הגנה של שחקנים שלא מצאו את עצמם בקבוצות יותר קטנות, כל מיני שחקנים שבאים לבית הבראה. מי חשב שהרכב הזה יוביל את ביתר ירושלים לאליפות? הפועל באר שבע עברה אין ספור תלאות ומשברים, אין ספור סיפורים מסביב, היא עדיין מחזיקה מעמד. מכבי תל אביב הגיעה כאלופת הסיבוב השני, עם מערך שעובד לה, עם סגל מלא כמעט. הכל בשביל לקחת אליפות. אם היא לא תיקח אליפות, והיא ירתה לעצמה ברגל, והיא מבחינתי לא תעשה את זה, זה כישלון. המחצית הזאת זה סתירה לפנים של מכבי תל אביב אחרי שהיא נראית החצי ראשון. חכה, חכה. יש עוד כמה מדבר דקות. מדבר מבחינת כדורגל. אין ספק, אבל הכדורגל עכשיו פחות מטריד אותם. הם רוצים נקודות, ושער אחד ייתן להם את כל השלוש. הנה דור פרץ. מסירה טובה לדסה. המון שחקנים צהובים ברחבה. מיכה עולה לזה, תמשיכו, תמשיכו, אומר חקמון, אז הפועל חיפה ממשיכה, הנה המתפרצת בצד השני, טסה עוצר גם אותה, נקי, מיכה,
שוב דסה. דיבורים שלו קצת קצרים בדקות האחרונות. הייתה שם טענה לנגיעת יד ברחבה של הפועל חיפה. בינתיים מכבי תל אביב נלחמת בשיניים. ניחא. קפילוטו פשוט נותן כאן משחק הירואי. שריקה לעבירה, זה מצב מעניין. כן, והתחושה היא שרק במצבים כאלה אולי מכבי תל אביב תשיג את השער. פעולות האחרונות שלה לא טובות. הוא אומר, תחזרו בבקשה, נקודה שסימנתי על הדשא. כשאני אחליט, תחדשו את המשחק. 5 דקות לפני שניכנס לתוספת זמן. האם מכבי תל אביב בכל זאת תשמור על הבית? דוד זאדה בועט את זה בחוף סירונית בנתניה. זה הזמן לבחור שחקן מצטיין, פרסי מתנת. בוואריה 86, בירה הולנדית חזקה. ליס פור יו, מחירה, ליסינג, השכרה. ליס פור יו. מידנייט, וודקה ויטמין, עכשיו בסרק שקל הפסח. שמכבי תל אביב לא הפקיע עדיין העונה שער ניצחון מהדקה ה-80 ואילך. זה עוד לא קרה. אם זה יקרה הערב זאת תהיה פעם ראשונה. או, וכמה מתוק זה יהיה. צריך למהר, אבל יחד עם זאת גם אסור להשתגע, וצריכה להיות גם איזושהי סוג של סבלנות כדי למצוא את הרגע הנכון להכניס את הכדור לאיש הפנוי. הנה הרגע הזה אולי עכשיו. מיכל לא משתלט, ובצד השני יש את הילד הזה, מקסים פלקוצ'נקו, כשכבר יימם את רייקוביץ' פעם אחת, ויש כדור חוץ, ועוד כמה שניות חולפות. אם מכבי תל אביב תנצח היום, זה רק על מוכן. היה לה מחצית ראשונה את הכל, בשביל להוביל יותר מ-1-0, ומחצית הזאת לא התקרבה להפקיע, לא התקרבה לייצר מהלך מסוכן. כל יהיה מקרי אם היא תנצח היום. שטקוס מרחיק את הכדור. לא מבין גם את ניהול המשחק עם החילופים של ג'ורדי. לעומת זאת, קלינגר הגיב נכון. הוא היה במצוקה במחצית, הוא הגיב נכון למשחק. עוד מעט הוא הכניס את חיים מקרלשבילי. בינתיים בן בסט עם הכדור. הפועל חיפה מסוגלת לעשות את המהלך הנכון מבחינתה, אבל גם תיקו לתוצאה מצוינת עבור האדומים. איוונצ'יץ' מול רודריגז, מתגבר עליו, עדיין איוונצ'יץ', שחקן חזק, גל הראל לפינה הרחוקה, וזה כדור חזק מדי. 2 דקות לסיום, הזמן החוקי. תסתכל כמה מכבי תל אביב מבולבלת. פלקוצ'נקו, הבועט הכי טוב של הפועל חיפה, תראה, 30 מטר, עומד, עד שרייקוביץ' מגיב, עד שמישהו יוצא אליו. איזו הפקרות, איזו ישנוניות של כל ההגנה. ואיזו עוצמה. ואיזה ביתה נהדרת של פלקוצ'נקו, שזה גול של אופי ורצון ואומץ, מה שלא היה להפועל חיפה מחצית הראשונה, והיא ניצלה את פשוט הרדמות והזלזול של מכבי תל אביב במחצית השנייה. דקה וחצי לסיום, עטר לדוד זאדה. איזו מסירה נוראית, הוא פשוט מוסר לבן בסט. בן בסט מפתח מהירות, דור פרץ יחד איתו, בן בסט פותח מבירים. עדיין בן בסט. טורג'מן. פלקוצ'נקו. רייקוביץ' לוקח את זה. נכנסנו לדקה ה-90. מכבי תל אביב חייבת מהלך אחד מנצח. יש פה עבירה על גולסה, זה יהיה כדור חופשי.
בדיוק מה שאומרים עליו צהוב טוב. צהוב טוב של פלקושנקו. הצער מתפרצת. יש לנו זמן להפועל חיפה להתארגן. בסט כבר חסר אוויר בריאות. אל תוציא אותי, הוא מסמן לקלינגר. ספרה 17 על הלוח, זה אומר שמלך השערים של הפועל חיפה יפנה את מקומו. אלון תורג'מן. גם היום נתן עבודה, השקיע, עונה נהדרת יש לשחקן הזה, גם אם הוא לא היה ביום יותר מדי מאיים מבחינת התקפות של הפועל חיפה. אבל הוא כוח, כוח במערך של קלינגר. מגרל השבילי בין ה-35, מצטרף לתוספת הזמן של 4 דקות. הוא ילך לכנף שמאל, בפסט יעבור לשפיץ במקום תורג'מן. דור מיכה עם הכדור, נתן אסיסט אחד גאוני היום, אבל זה היה מזמן, בדקה ה-15. האם בתוספת הזמן מכבי תל אביב תפקיע? יש פה אליפות על הפרק. דור מיכה נכנס ממש נעים קצת, לנסות לקבל את הכדור, להכניס פס חכם. עכשיו מכבי תל אביב כל כך שבלונית שהיא לא צריכה לייצר אפילו מהלך אחד. מיכה נאבד את זה, פלקוצ'נקו יפקיע מחצי מגרש! אוי אוי אוי, כמעט ראינו את שער העונה. מהלך גדול שלו, גם החטיפה, גם המחשבה לתת את זה מעל רייקוביץ' שהיה 30 מטר מהשער. וואו, איזה רגע דרמטי, זה היה יכול וצריך להיות. דקה אחת מאחורינו, עוד שלוש לפנינו. עטר לא משפיע בינתיים על המשחק. ברורה של דוד זאדה, חכמון שורק. אחרי פגרת הנבחרות, מכבי תל אביב תחזור לאצטדיון הזה, אבל הפעם כאורחת. משחק חוץ מול מכבי נתניה. פועל חיפה תשחק במושבה מול בני יהודה, ואנחנו נפגוש את משחק העונה. באר שבע תארח את ביתר בטרנר. זה יקרה ב-4 באפריל. להתחיל להתפלל את אקו שם, כי הן בורחות לך. עוד שתי דקות לסיום הערב הזה. עוד מסירה רעה של טיבי. כל הזמן מדברים על הרצון של מכבי תל אביב לנצח. אני לא פוסל את הרעיון שגם הפועל חיפה יכולה לעשות את זה. הנה איוונצ'יץ' לדור מלול. בצד שמאל מגרלשווילי לבד, מלול רואה אותו, מגרלשווילי, פנימה! 2-1 להפועל חיפה, שמנצחת את המשחק הזה, חיים מגרלשווילי עושה את זה, עם שער שקלינגר לא ישכח לעולם, מגיע להם לנצח, הם טובים יותר, הם העזו, ומכבי תל אביב, אולי, של הפלייאוף. מיץ' גולדהר לא יודע מאיפה זה נחת עליו. חבר'ה, מה שראינו פה זה ביתה בתלי של אליפות. זה קאמבק אדיר של הפועל חיפה. זה פשוט קבוצה שהאמינה בעצמה הרבה יותר ממכבי תל אביב. איזה הצטרפות של מגרשווילי, איזה כדור של דור מלול. הנה מכבי תל אביב יש את דסה. להפועל חיפה יש מגן ימני שקוראים לו דור מלול שעושה עונה גדולה. וכמו שאמרת, לאור המחצית השנייה זה בצדק, הייתה פה קבוצה אחת, מכבי תל אביב, נהנשה, נהירות, זכיחות, זלזול, והחוסר אונים שלא הולך לה, קבוצה שרוצה לרוץ לאליפות, לא יכולה להיראות ככה מחצית שנייה בבית, והיא תצטער על המחצית הזאת עוד הרבה זמן. חיים מגרלשווילי, בין ה-35, עוד חילוף בינגו של האיש הזה, ניר קלינגר, נותן כאן נוקאוט גדול לג'ורדי קרוי, הפועל חיפה בדרך לניצחון, עוד כמה שניות נשארו בשעון של חכמון. מכבי תל אביב תנסה לכבוש כאן שער שיציל אותה ממבוכה גדולה, אבל זה כנראה לא יקרה. עוד כדור הולך פה לעומק. אלי רנטה. רודריגז לדוד זאדה.
טיבי בועט! הצלה גדולה של שטקוס! איזה שוער נפלא יש להפועל חיפה! קרן בזכות מכבי תל אביב, רייקוביץ' עולה במטרה להציל אותם כאן מהפסד. כרגע הפועל חיפה עם 55 נקודות, בדיוק כמו מכבי תל אביב. האם הדרמה עוד לא הגיעה לשיא? האם נראה פה בכל זאת שער שוויון? רייקוביץ', הנה הנגיחה, ושטקוס מנצח את המשחק הזה. הפועל חיפה מהממת את מכבי תל אביב, מחצית שנייה מטורפת. בעיניי זה המהפך הכי גדול ששידרנו העונה. קבוצה שמשחקת כמו אלופה מחצית, מצליחה לזרוק הכל לטובת האנדרדוג הבלתי נגמר של העונה הזאת, שממשיך לעשות פלאים, קוראים לה הפועל חיפה, מחצית שנייה גדולה שלה, אופי, ווינריות, קלינגריזם במיטבו, כל מה שאין למכבי תל אביב היום על המגרש. ומכבי תל אביב לעיני גולדה אולי הלכה וזרקה את האליפות הזאת. רייקוביץ', רייקוביץ' עכשיו מתעמת עם מועדים ביציע של מכבי תל אביב בדרך לחדר ההלבשה, והמנכ"ל של הקבוצה בן מנספורד ממש מחזיק אותו שם ומוריד אותו לחדרי ההלבשה. העסק פה מתחמם, קלינגר חוגג עם השחקנים שלו, ניצחון באמת גדול. ואם תרצו, יש כאן ארבע קבוצות במאבק על התואר, כי גם הפועל חיפה נמצאת שם. אם מכבי תל אביב נמצאת שם, אז גם הפועל חיפה נמצאת שם. 55 נקודות לשתי הקבוצות, ביתר עם 59, באר שבע עם 60.